בוקר טוב! בוקר טוב! בוקר טוב אמצע עגל. אהלן! איפה אנחנו? דיניה. בחרטטנה! עד רני. עברנו את רנווי ועכשיו אנחנו בדרך למוביל, לא יואב? כן. בוקר טוב! בוקר טוב! אחריי! משה. מי כמונו, מי? איזה יופי. סבח אל-חיר. הנה הכנרת! אוי כנרת שלי! יאללה, המשיך לנו. אוי כנרת שלי! מי אמור כנרת שלי? והאיתו חלמתי חלום. ככה נראה ברבור ביורן טרייל. נכון יורן? מרוויחים אימון עליות. נו, אתה רואה? מרוויחים אימון עליות. רק שביל כל היום, נמאס! יאללה, סכמו. עוד מוקדם לסיכומים, פרדי. יורן טרייל.